הבאים לפארק ההייטק המודרני בישראל. הדבר הגדול הבא. אשדוד, העיר השישית בגודלה בישראל, ונחשבת כיום למטרופולין מסחר והעסקים החשוב והמרכזי באזור. הודות לנמל אשדוד, המהווה שער כניסה ראשי למדינת ישראל. אנו גאים להציג בפניכם לראשונה את הבשורה החדשה בפארק ההייטק הראשון מסוגו בעיר. פארק ההייטק המודרני בישראל ישתרע על פני שטח של כ-113 דונם ויכלול כ-450 אלף מטרים רבועים של משרדים, מסחר ומבנה הייטק, וצפוי לקלוט כ-25 אלף עובדים עם סיום בנייתו. הפארק תוכנן במיקום מרכזי ונגיש, מרחק קצר מתחנת הרכבת וממחלף עד אלון, מהיציאה לכביש 4 ולכביש 7, המתחבר בקלות ובמהירות עם כביש חוצה ישראל. עובדי המתחם יהנו ממגוון רחב של שירותי מסחר, לייפסטייל ופנאי, ויהיו הראשונים בישראל ליהנות מרשת תחבורה ירוקה חכמה ריווי, באמצעות רכבים חשמליים, שיאפשרו לעובדים תנועה מהירה ברחבי הפארק, תוך שמירה על איכות הסביבה. אס, הקלף המנצח שלך. מתחם הייטק ומשרדים מודרני, המשלב את עולמות העסקים, המסחר והטכנולוגיה. חניה תת-קרקעית, לובי מפואר עם פטיו מרחיב בכניסה. מעליות מהירות וסטנדרט יוקרתי התואם את פארקי ההייטק המובילים בארץ ובעולם. אס, להיות במיקום הנכון, בזמן הנכון. מיקומו הנגיש והמרכזי של בית אס, הקרבה למתחם ביג פשן, לקמפוס הרפואי אסותא ולקמפוס האקדמי המתוכנן לקום כאן בעתיד, מהווים נקודת פתיחה מצוינת לעסק שלכם. לצד הסטנדרט הגבוה, בנינו עבורכם תוכנית עסקית מנצחת, הכוללת מגוון שטחים החל מ-63 מטר רבוע, תשואה גבוהה, הון עצמי נמוך, והתחייבות של עיריית אשדוד לתשלום הארנונה הנמוך בישראל, כ-50 שקלים למטר רבוע בלבד. בית אס יעניק את הפתרון האופטימלי לכלל בעלי המקצועות החופשיים ואנשי העסקים בסביבה דינמית ומתפתחת. פארק מתם חיפה, רמת החייל תל אביב ופארק המדע ברחובות הם מודל ההשראה של הפארק החדש באשדוד, המאגד חברות ענק בינלאומיות וסטארט-אפים לצד פירמות עורכי דין ורואי חשבון, משרדי אדריכלים וחברות ייעוד שונות. זה הזמן לנכס משלך. זו ההזדמנות הכלכלית והבשורה הגדולה של השנה. אתגר, בונים את ההצלחה שלך. Call to us, כוכבית 2092.